مرحبا. سلام. نحت على الجاك لنوح؟ קצת, כן, תודה. שבועיים מטורפים. נכון. כמה אירועים זה במצטבר? 12 אוניברסיטאות ועוד שני אירועים, שלושה אירועים. אחרי שבועיים של סיבור הופעות בארצות הברית, עמית, ג'ונתן ודימה נפגשים בכפר מנדה בגליל לשיחת סיכום. אני חושב שהיה לנו סיור מאוד מוצלח. היה גם הבעה של מצד אחד תמיכה, מצד שני גם התנגדות. Decided to do this panel of Israeli minority in order to speak everyone about his own community. My name is Demi Tayeh. I'm 25 years old. I'm an Arab Muslim woman who raised up in Kalantua city. In my village, Shaspia, we have Druze, Jewish, Christian, Muslims, Bedouins. You can't say we can't live next to each other. We love each other. Peace starts from us. We have to recognize that Israel is our country and we are part of it, and we have to cooperate and we have to be a part of this country. הם חרשו את אמריקה עם סדרת הרצאות שאמורות לתת פייט להסתה האנטי-ישראלית של ארגוני ה-BDS. וכצפוי, זה לא תמיד דבר חלק. כן, נלחצתי, בוודאי. הבן אדם הזה שהתפרע אמר, אם היה לי נשק הייתי הורג אתכם, רוצח אתכם. בוודאי. זה לא מפחיד. זה מפחיד. ציפיתי שיקשיבו, שיפענחו מה שאמרנו, שיתרגשו עם הסיפורים שלנו, שאולי נחדש להם אינפורמציה. הם לא הייתה להם כוונה לשמוע ולהבין. ההפרעות האלה היו כמובן פרובוקציות מתוכננות, אבל חברי הקבוצה הזאת משכו אש עוד לפני שהחתימו דרכונים בנתב"ג. לפני כחודש פורסמה הידיעה הזאת בידיעות אחרונות, על שישה צעירים ערבים ישראלים שיוצאים במשלחת מטעם עמותת מילואימניקים בחזית לשכנע את מתנגדי ישראל. מהר מאוד התברר שסיירת המיעוטים הבהירה את הפייסבוק של המגזר הערבי בישראל. עיריית אום אל-פחם למשל שיתפו את הידיעה והוסיפו שישראל גייסה שישה ערבים ישראלים כדי להיאבק בחרם נגדה. התגובות היו קשות. רבים קראו להם בוגדים, כלבים, מרגלים, ואיכלו להם את כל הרע שבעולם. הרעיון הפך לוויראלי במגזר הערבי והגיע עד לתוכנית הסאטירה ברשת של אל-ג'זירה. ושם היו הרבה פחות מפויסים. אתה שו בדק? فهميني شو بدك انا اكبر طموحاتي على فكره اكبر طموحاتي الناس تبطل قطع دوله اسرائيل انها دوله ديمقراطيه ما تحكي معي سياسي انا جيت حكيت عن حاله سياسيه مصور حكيت عن حاله سياسيه ما حكيت عن حاله سياسيه ليش بتقدر يعني انت مش فاهمه انه لما تكوني ضد حمله مقاطعه وتحكي على دوله انها ديمقراطيه انت عم تحكي بالسياسه والله عم تحكي بالسياسه انت بطلتني حتى المنتخب طلع سياسي انا فكرت كره قدم زي برشلونه ولا مع ميسي وعمري نفسي العب مع ميسي قام ميلويمنيكيم زيوت البوتنشال הם ערכו ותרגמו 5 דקות מהראיון וביקשו לשתף כנהוג בכל הכוח. וזה עבד. אפילו ראש הממשלה שיתף אותו ליותר מ2 מיליון עוקביו בעמוד הפייסבוק, וגם הוסיף בקשה אישית. שתפו וחזקו אותה. התגובות בעמוד הזה היו מחבקות הרבה יותר. מדהימה, מעריץ אותה, אומרת ורואה את המציאות בצורה מפוקחת, כתב פרדי. הלוואי והיו עוד ערביות כמותה, כתב דוד. ויוסי קבע, אנחנו חייבים לשתף, לשתף, לשתף. הרגשתי גאווה, ואני מודה לראש הממשלה שפרסם את הרעיון שלי בצורה מכובדת ובצורה שהיה צריך לפרסם אותו כך. את אומרת שהרגשת גאווה, ואני שואל את עצמי, איך הרגשת ביום הבחירות? כשאותו נתניהו הזהיר את האזרחים היהודיים מפני הערבים שנעים בכמויות לקלפיות. איך הרגשת אז? הוא טעה. הוא בן אדם. טעה והתנצל דרך אגב על הטעות שלו. הוא כראש ממשלה לא היה צריך להגיד את זה. זה לא יפה, זה לא מקובל, זה לא במקום. היא נולדה בקלנסווה. היא
סימן הצ'אק שהייתה תינוקת והיא גדלה עם אביה, איש עסקים ליברלי שבחופשות הקיץ של התיכון שלח אותה להמשך לימודים באנגליה. כנערה התנדבה במשטרה, בהמשך הצטרפה למשלחת של משרד ההסברה לאירלנד, וכשחזרה התחילה לעבוד בכנסת כמדריכת סיורים. אני, חלום שלי היה להיות בכנסת ישראל. אני כמיעוט, כאישה, כמוסלמית, כדימה שגדלה על דו-קיום ועל שייכות והשתלבות בתוך החברה ובתוך המדינה שלה. ומתוך שייכות למדינה שלי, אני דווקא רציתי להיות במקום שמחוקקים בו את החוקים והפנים היפות של מדינת ישראל ושל הכנסת. בדרך כלל אנשים שהחלום שלהם להגיע לכנסת הולכים לפוליטיקה. אם העם יבחר בי יום אחד ואני אראה לנכון שאני אהיה שם כדי לעזור להם באמת, יכול להיות. כרגע אין לי תוכניות כאלה. לצערי הרב, חברי כנסת הערבים, בוא נגיד ככה, לא עושים לי כאישה, כמוסלמית, כערבייה, הם לא עושים לי שום דבר. לא לי, לא לחינוך, לא לתקציב, לא לבעיות שיש לנו בתוך החברה. כל היום מתעסקים בלאומנות פלסטינית. במהלך העבודה בכנסת פגשה גם את בעלה, איימן, שליווה קבוצות מטיילים כמאבטח. הוא מוסלמי מהכפר מנדה, שירת בצבא, ובחר לתמוך בדרך העצמאית של אשתו, למרות שזה לא תמיד קל. מה חשבת על זה שהיא אמרה לך שהיא רוצה לנסוע עם משלחת של המילואימניקים בחזית? הוא שמח מאוד. האמת, היא שאלה אותי, אני אמרתי לה, בהתחלה התלבטתי, אבל זה הדרך שלה. אני אתן לה תמיד. גיבוי. ושתצליח בחיים. אתה לא חושש. אני לא חושש. החיבוק שדימה מקבלת בציבור היהודי ברור. בהרצאות וברעיונות היא מצניעה את הביקורת על מדינת ישראל, וכשיש לה ביקורת היא מופנית ברובה פנימה, למנהיגי המגזר הערבי בישראל ולאזרחים הערבים, שלא שותפים לתחושת השייכות שלה. העובדה שהצטרפה לעמותה של מילואימניקים, לא מוסיפה לתדמית שלה במגרש הביתי, ובחודש האחרון היא הפכה למוקצת עבור חלק מהציבור הערבי בישראל. בכל רעיון או הופעה תקשורתית, עוררים תגובות קשות ואיומים. צריך הרבה אומץ בשביל ללכת ככה נגד הזרם, נגד הציבור שלך. אני לא חושבת שאני הולכת נגד הזרם. להפך, אני מושיטה יד לחברה שלי, ואני רוצה ויותר מרוצה שאנחנו נשתלב יחד לחיות ולהתקדם בתוך החברה הישראלית. כן, אני אישה חזקה. אני אישה חזקה, ואמרתי את זה שהם לא מפחידים אותי, אף אחד לא מאיים עליי. ואת לא מפחדת? ממי? אני מפחדת רק מאלוהים.